אני חוזר עכשיו הביתה וחושב עלינו קצת, איך עשינו רק שטויות של ילדים. אני גם אגיד לכם למה קראנו לה אושר. כי כמה ימים לא היה לה שם. לא ידענו מה לקרוא. אז אמרנו, אתה יודע מה, יעשה באושר גדול למשפחה, נקרא לה אושר. ואז צירפנו את השם של הסבתא. וככה היא נקראת בתעודת זהות, אושר שמחה. והאמת, כשמה כן הוא. תמיד אתם תראו אותה בתמונות, תמיד היא מחייכת, תמיד היא שמחה. אני לא אשכח את החיוך, את המבט, את המילים האחרונות. קודם כל אושר שירתה בחמ"ל של מוצב נחל עוז. התפקיד שלה בצבא היה סמלת מבצעים, והיא שירתה בתוך החמ"ל. דרך אגב, בקורס טירונות וקורס אמבטיות, אז אושר הצטיינה והיא זכתה למצטיינת פלוגתית. ברגע שהיא קיבלה את המצטיינת פלוגתית, אז סביר להניח, היא ידעה שהיא תקבל את הגבול בעזה. כי הגבול בעזה הוא גבול יותר עם אקשן ויותר פעילות, הוא ככה הגבול הרותח. אז היא באמת שמחה על זה שהיא קיבלה את הגזרה הזאת. זה לא פשוט כשאני לא איתך, אני לא אשכח את החיוך, את המבט, את המילים האחרונות מהשבת, איך ישבתי וחיכיתי. אני אגיד שהנופלת הכי מפורסמת שיש לפי דעתי, ולא כי היא נפלה. בגלל מישהי, מהסבר פנים שלה, עד האופי שלה, עד הסיפור שלה. אני חושב שהיא באמת הגיעה לכל מקום, יצא לי לפגוש אנשים שאני מספר להם את הסיפור בלי להזכיר שמות ומראה להם תמונה ואומרים, כן, ראינו אותה. קראתי עליה. כן. אנשים שלא פגשתי בחיים, אם זה לקוחות, אם זה עוברי אורח ברחוב, אם זה אנשים ששאלו מה זה הקעקוע, שדרך אגב, יש לכולנו. כן. וגם בקהילה שלנו, במזכרת בתיה, היא הנופלת היחידה. כל השאר גברים. אני מניח שהיא ידעה מה היכולות שלה. אלוהים גם חנן אותה ביופי, היא הייתה ילדה יפת תואר, גבוהה, היא הייתה בחורה מרשימה, רואים שהיא נכנסת, אז היא בחורה יפה, אלוהים חנן אותה ביופי. אבל היא לא התנסעה מעולם, והיא הייתה ילדה מאוד מאוד צנועה, עם כל זה. ובסוף שכבר נצמדנו לדלת, על הקיר שלך תמונות מוזבות, ואמרת לי לאט ובעצם, אם תלך אין לך לאן לחזור. היא ידעה לשלב זוגיות מאוד בריאה ויפה. היה תענוג לראות את זה. הכל לפי הספר, היא כנראה הייתה מתחתנת לפניי. כן. כן. מאוד אהבה אותו ומאוד אהבה את אהבת תאורה, אהבת נעורים. ואם יכולתי לשחק עם הזמן, קצת לחזור לאחור, הייתי נוסע ליום ההוא שם, שחייכת בו בלי סוף. אני לא יודע בדיוק מה, אולי מצא. אנחנו היינו חברות של אושר, היינו חבורה גדולה של 13 בנות. באמת אושר הייתה המרכז, שתמיד מאחדת את כולם, שתמיד רוצה שנצא ושנהנה גם שהיא הייתה ל-0 שנה. היא רצתה מאוד לתרום למדינה. תמיד, תודעת, אני אומר, כמה בנות אנחנו מכירות שרוצות להיות מנתחות מוח, לא חוקרות מוח, מנתחות מוח. אין הרבה. זה אולי נשמע גם, תודעת, איזה מין, תודעת, רופאה כזו משונה, ככה מנתחת מוח. אבל היא סימנה את זה, היא רצתה להגיע לשם. הקדוש ברוך הוא חשב אחרת. כשהגיע 7 לאוקטובר, ידענו שאושר סגרה שבת, זה היה אחרי סוכות. אני בדיוק ביום ראשון שלפני אותה שבת ראיתי אותה פעם אחרונה בעצם. כאילו, סתם היינו בבית ביום חופש מהצבא, ואמרתי לה, אושר, את בבית? אני מתה לראות אותך, לא ראיתי אותך מלא זמן. ובספונטני באנו אליה לבית, והכינה לנו קפה קר, וישבנו איתה, והיא סיפרה על הצבא, וכמה היא עובדת קשה, וכמה הכל באמת מפחיד, אבל היא אמרה שהם כאילו עושות את העבודה שלהם. באותה שבת, אושר זו הייתה המשמרת שלה.
והיא הייתה בחמ"ל עם עוד קבוצת תצפיתניות. בכל משמרת יש סמלת מבצעים אחת. בשעה 6:23, כשהתחילה הפריצה לכיוון היישובים ולכיוון נחל עוז, בעצם המחבלים פרצו את הבסיס בשעה 6:23 בבוקר. אני הייתי באשקלון אצל חברים. וואלה, נפל טיל מול הבית שהיינו. באותו רגע הרסתי את עצמי לפה, ולבדוק מה עם אושר. וזהו, הייתי צריך לנסוע לנחל עוז באותו בוקר. אני הייתי בדירה שלי ברחובות. גם ברחובות כבר בבוקר מוקדם היו נפילות. הייתי בממ"ד, ניסיתי לדבר עם אושר מה שיכולתי. שוב, גם לא מבינים עדיין את כן, היינו בטוחים שהיא בבסיס, שהיא בטוחה. שהיא בחמ"ל ומוגנת, זה בכלל לא משהו שקופץ לראש. בסדר, טנדר אחד בסדרות, מה כבר יכול להיות? כמה דקות ויסיימו עם זה. אני הייתי בבית. עם אמא וליאור. כן. מה עשיתם? מה היה בבוקר? התעוררנו לאזעקות, ואני בכלל לא חשבתי שזה, היא אמרה שהיא בסדר בטלפון. אמא התקשרה לחמ"ל, ב8:45, לדבר עם אושר. היא בכתה. ואז היא כתבה לנו בקבוצה שאושר בהיסטריה. אושר בהיסטריה, היא בכתה, משהו קורה, דברו איתה, תרגיעו אותה. ואנחנו היינו כל כך תמימות שאני אישית אפילו חשבתי שהיא לא עונה כי לא נכנסים עם טלפון לחמ"ל ולא הבנו את גודל הסיטואציה בשום צורה. בזמן הזה הספיקה כן ליצור קשר קטן עם המשפחה שלה. היא מתחילה להתכתב עם ירין, היא כותבת לספיר, היא כותבת לירדן, והיא כותבת להם את כל התרחיש, מה שקורה במוצב. היא כותבת להם שיש חדירה גדולה של מחבלים, שיש בה 30 ו-80 מחבלים כבר יותר מאוחר. היא כותבת להם שיש כבר הרוגים ופצועים, והיא כותבת להם גם הרבה פעמים, אל תדאגו את אמא. כל מנה חשוב לה שאמא שלה לא תדאג. מנגישים את זה לאמא קצת בעדינות יותר. ובהדרגה. בהדרגה, אמא יכול להיות שהיא חטופה. אמא, האופציות היא או חטופה או הורגה. רק אחרי שדיברתי עם ירדן ועם שאר האחים, רק אז הבנתי שיש פה משהו באמת רציני וגדול ושאושר בצרה. פתאום אני קמה ואני רואה כאילו בלגן שלם ואני אומרת כאילו, טוב, כאילו אושר כזה עכשיו בטח באטרף והיא כאילו, יש לה אקשן והיא מתלהבת שיש לה אקשן והיא יכולה כזה להראות את הכישורים שלה. שאלה, אתם בסדר, אתם בסדר? אמרתי, למה את אומרת כל הזמן אם אנחנו בסדר? זאת אומרת, אמא זה משהו גדול. אתם בסדר? אמרתי, כן, אנחנו בסדר, היה זרקות. תשמרי על עצמך, אני בחמ"ל, לא יהיה לי קליטה, אבל היא הייתה היסטרית, היא הבינה. כשחושבים על חמ"ל, חושבים על איזשהו בונקר שאף אחד לא יכול לחדור, וכזה אמרתי, טוב, היא בפנים והכל בסדר. וסיפרו לנו שהייתה קרת רוח ושבחצי שעה הראשונה היא ניהלה את החמ"ל לבד, היא הייתה סמב"צית היחידה, היה איתה רק סמב"ץ אחד נוסף שהוא חדש בתפקיד. וסיפרו לנו שהקור רוח שלה הוא היה מדהים, היא פשוט תפקדה עד הרגע האחרון. וזה כאילו לא כל כך מפתיע אותנו, כי זאת אושר. זאת אומרת, בגלל הקור רוח הזה אנחנו חשבנו שהיא תתאים להיות רופאה, ותתאים לנהל אירועים, ותתאים... וזה היה מדהים גם לשמוע את הגושפנקה, שככה זה קרה גם ב7 לאוקטובר. היא הספיקה לדאוג שכל הבנות ידברו עם ההורים שלהם, שבאמת הבינו שזה היא התקשרה ונתנה לבנות לדבר עם ההורים מהטלפון שלה. לה היה במקרה קליטה, אני לא יודע בדיוק, זה עבד שם. כשבאמת התפקחנו, אנחנו ידענו, כאילו כשחשבנו על זה שנייה רגע לעומק וניסינו להבין מה קרה איתה, הבנו שאם היה סיטואציה כזאת חברתית, של כמה אנשים באירוע, אושר לא הייתה יוצאת. לא. אין סיטואציה כזאת שהיא הייתה... שהיה לה אפשרות לברוח והייתה ברחת פה, הבנו שאיבדנו. אין ספק, הסוף היה מר, ורובם שם נהרגו, על קדושת השם ועל קידוש היום ועל הגנת המולדת. אני לא יודעת אם את זוכרת איך היא התעקשה שתבואי בערב חג הזה בראש השנה. מה יש לך? אני גם זוכר. נכון, שבאנו ואכלנו וישבנו פה. התקשרה אליי גם, היא אמרה ואז גם הצטלמנו. אתה תגיע מוקדם. זה היה פעם שהצטלמנו אנחנו, יש הרבה סרטונים מהשבת היא הזה. ממש התעקשה שסופיר וארין יבואו, למרות שהם לא עשו איתנו את הערב זה חג. מרגישים את זה לפני. כן, כן, אני הקדמתי. ואנחנו גרים בתל אביב. ויש לנו תמונה שם, ארבעתנו. שהתחבקנו. כן, עומדות פה. נתנו חיבוק, ארבעתנו, בקטע הכי זה, ואז תיק אמרה, רגע, אני חייבת לצלם אתכן.
אז זה כאילו רגע כזה שנצור. האמת שאני רואה את זה כסימן מקדים. ממש, ואני העליתי את התמונה הזאת לסטורי, כולם משכו את זה, וכתבתי קצת טעינת מצברים, כתבתי כאילו מהחיבוק של האחיות. כאב לי, כאילו מה, הכל עכשיו מתחת לאדמה, הכל היה לשווא. היום אני מבינה שכל הפסיפס הזה זה גם חלק ממנה, וכל מה שהיא עשתה זה הכתר שלה. ובגלל זה מנציחים אותה ומדברים עליה כמו שמדברים עליה. אחרת היא הייתה עוד חיילת, כי הלכו הרבה. הייתה עוד אחת, והיום זה הכתר שלה, וזה השם שלה. נכון. אז שום דבר לא הלך לשווא. זה משהו שיהיה לעד. אנחנו חיים על פי מחשבה שהשם נתן והשם לקח. יהיה שם השם מבורך. וכשאתה חי על פי העיקרון הזה, אתה יודע, כמו שהוא נטע בך את הכאב, הוא ידע גם להוציא ממך את הכאב לאט לאט. והמשפחה מתמודדת. כל אחד מתמודד עם הכאב שלו בדרך אחרת. כל ילד מתמודד עם הכאב שלו בדרך שונה. השלבים הקלאסיים של האבל מתערבבים לך. לי זה התערבב. ממיקוח עד כעס. כן, כעס גם. יש גם... לא יודעת, לא ברור. יום אחד בא לי כאילו, זהו, אחד אמר אני חושב שגם חשוב להגיד שהמלחמה הזו לא נגמרת, ועד שהיא לא תיגמר, אנחנו עדיין חיים אותה. אנחנו עדיין חיים את זה, וכביכול אני גם מרגישה שעד שזה לא ייגמר, אין לי את המשקל הזה שלי רגע להתאבל באמת על אחותי. אנחנו לא נוכל להתקדם. זה שיש אסון לאומי חוץ מאסון הפרטי, זה משנה את כל האירוע. הדבר שהכי קשה לי היום, זה כאילו הדבר הכי איזוטרי בעולם, זה לשבת באוטו ולשמוע שירים, כי אני רגיל פשוט, קודם כל שהיא משתלטת על המוזיקה, והיא שומעת בית פזמון ומעבירה, בית פזמון ומעבירה, היא לא מסיימת שיר אף פעם, והשאגות באוטו והצרחות, ובגלל זה הנסיעות שלי היום, אני מסתכל על זה ואני אומר כאילו, וואלה, אני שם רק שירים שקטים, ואיתה כאילו הכל פשוט היה... רועש. פשוט היה רועש, והיה... ויצאת תמיד בוחרת את המוזיקה, והייתי רב איתה שבאוטו שלי, כשלה היא רישיון, היא תבחר את השירים שלה, זה אף פעם לא קורה, תמיד הייתה בוחרת את השירים. כל אחד היה את הקטע של המוזיקה. זה איזוטרי ושולי, אבל זה בעיניי היום כאילו שווה המון. יש שיר של אביתר בנאי, שאותי לדעתי, המשפט שלו הולך ללוות אותי הרבה זמן. באחד מהפזמונים הוא שר להדליק את השמש בצחוק ובכי. נראה לי ההבנה להדליק את השמש בצחוק ובכי, ולדעתי ההבנה הזאת של להמשיך בחיים ולחייך בשביל אושר, תמיד תהיה מלווה ומגובה בבכי ובעצב, אבל החוכמה זה להמשיך, גם שקשה. נכון, להרים את עצמך, זה לקום כל בוקר מבחירה, ואני כל בוקר שאני קמה, אני אומרת, זה כל פעם להתעורר לאותה מציאות. רגע, אין את אחותי פה ויש לי את התמונה על המזנון, וזה ממש לקום כל בוקר מתוך בחירה ולהמשיך בחיים, וזה לא דבר שהוא פשוט. להדליק את השמש בצחוק בבכי ובמנגינה. אני רוצה להודות לרב אריה גרינברג, הרב של חב"ד, של קהילת חב"ד במזכרת בתיה. הוא הוציא מיזם מדהים. הוא הוציא מיזם של חלוקת נרות שבת. כל שישי מחלקים נרות שבת. עכשיו, המיזם הזה הוא של עשרות אלפי חלוקה של עשרות אלפי נרות שבת. זה כמויות אדירות. אבל תודה. באמת, אתם נושאים את הצער בשבילנו, אתה מבין? אני מודה לכם שאתם באים ומתעניינים בסיפור כל כך רוחני. ברור, כי בסוף הבת שלך היא האור גם שלנו. ברור, כל יהודי הוא אור אחד גדול. אז אני רוצה שתדע שאתם בלב שלנו, אפילו שאנחנו לא מכירים. תבינו עד כמה העם היהודי הוא שנוי, ואם הוא לא מאוחד, זה הכוח שלו. אז אני כל הזמן קורא לשיח מאחד ברשתות. נשמתה והצלחת עם ישראל והאחדות. זה כבוד גדול להדליק נרות שבת לזכר לכבודה. תודה אושר. מי שנותן בי את הכוח, זה הקדוש ברוך הוא, אני מרגיש את זה. אז יכול להיות שזה נותן לי לדבר יותר, ולהנציח אותה יותר,
אבל כל המתנות האלה שפתאום נשלחים אלינו, זה הכל ממנה, מהנשמה הגבוהה שלה. מי יודע אם אראה את פנייך שוב, הכחשה הולכת, הכחשה תשוב, ואם אומרים שיש גורל, אומרים הכל מכתוב. אנחנו צריכים להבין שעם ישראל הוא עם מיוחד. הכוח של עם ישראל, לאורך כל הדורות, הוא באחדות שלו. אנחנו יודעים מה קרה פה בשנה האחרונה. הייתה פה שנאת חינם מטורפת. אני אמרתי את זה בהרבה מקומות. שבגלל בגלל השנאת חינם שהייתה פה, היינו כפסע ממלחמת אחים, ואני כל הזמן נוטה לציין שהשבת הייתה קדושה. אי אפשר להגיד שבת שחורה או שבת ארורה. תמיד אני מתקן את אותם אנשים. השבת היא קודש קודשים. השבת היא קודש קודשים. השבת נעשו בדברים ארורים על ידי אנשים ארורים ונבזיים פראי אדם. זה כן, אבל לא השבת. ואם אנחנו לא נבין את התסריט האלוקי, אז אנחנו נהיה פה בבעיה קשה מאוד. ואם אנחנו נבין שלא רק כוחי ועוצם ידו עשו לי זאת, אלא ברוח השם, אז כשאנחנו נלחם את מלחמת השם, אנחנו נשיג ניצחונות מזהירים על פני האויבים שלנו. וכמו שנחרבו לנו בתי מקדש, את הבית הזה לא יחריבו יותר, כי זו הבטחה אלוקית. אבל מכות קשות אנחנו נקבל. אז מה עדיף? שהגאולה תהיה בטוב. נכון? אנחנו מעדיפים שהגאולה, שהוא יחיש לנו את הגאולה, והגאולה תהיה טובה, שיהיה לנו ביאת משיח ונזכה לתחיית המתים. זה הייעוד של עם ישראל בעולם. זה הייעוד שלנו. אנחנו הצינור להראות לכל העולם את מלכותו של הקדוש ברוך הוא בעולם. ואם נדע לעשות את זה, אנחנו נראה ימים יפים מאוד ויפים מאוד לעם ישראל. נתראה בגלגול הבא.